שלום וברוכים הבאים לעוד מגזין של הטלוויזיה הקהילתית חשיפה לדרום. בעצרת מרכזית שנערכה במשכן לאומנויות הבמה הדליקו 6 ניצולי שואה, תושבי העיר, נרות לזכר הנספים. השנה הדליקו את הנרות אסתר כהן, גילה פויזנר, דוב רוט, ניסים אלשך, סיומה אידלמן ורינה קליין. את 6 מדליקי הנרות ליוו בני הדור השני והשלישי. כתב וצלם שלמה דהן. 6 מיליון מבני עמנו נטבחו, נרצחו ונשרפו. כל חטאם ביהדותם. 6 מיליון תינוקות, ילדים ונערים, נשים וגברים, קשישים וחסרי ישע, רק בשל היותם יהודים. קומתו ואופן חיוכו ונתן לו הריג. לכל איש יש שם שנתנו לו סיומה אידלמן ידליק נר לזכר הוריו, אחיו, משפחתו המורחבת וקהילת יהודי בסרביה שנספו בשואה. לו המזלות ונתנו לו. ניסים אלשך ידליק נר לזכר קהילת יהודי בולגריה שנספו בשואה. יש שם לכל איש. גילה פויזנר תדליק נר לזכר סבה חינוך, סבתה חנה ודודה נוח, ולזכר יהודי גטו ורשה שנספו בטרבלינקה. לכל איש יש שם. להדלקת הנר הרביעי אני מתכבד להזמין את הגברת אסתר כהן, מלווה בבן הדור השלישי סגן אברהם כהן. יש שם שנתנו לו שונאה. הגברת רינה קליין תדליק נר לזכר משפחתה ומשפחת בעלה וקהילת יהודי רומניה שנספו בשואה. שנתנו לו חגיו ונתנה לו. ידליק נר לזכר הוריו, אחיו, משפחתו המורחבת ביהודי צ'כיה שנספו בשואה. שנתנו לו תקופות השנה ונתן לו. ביום זה אנו מתייחדים עם זכרם של בני עמנו שנספו, עם התקופה הנוראה והמחרידה בהיסטוריה, והשואה הגדולה ביותר של העם היהודי. לכל איש נשמדו בעין דור, היו דומן לאדמה. שיתם, נדיבמו כעורב, וכזאב וכזבח וכצלמונה כל נסיכם. לכל איש יש שם שנתן לו הים ונתן לו מותו. להתראות במגזין הבא, יש למה לחכות.